בוקר טוב, ערב טוב, לילה טוב, ברוכים הבאים לעוד פרק. מה קורה, קוברי? טוב. יס, אז אנחנו כאן, מופע מהגיהנום, ברלוונט, כמובן, יכולים לצפות בנו ולשמוע אותנו בכל הסטרימינג. דרגו אותנו אם אתם בסטרימינג. סוף סוף, אמרתי את זה בהתחלה. תנו לנו 5 כוכבים, זה יגיע לעוד אנשים, לעוד אוזניים, זה טוב, זה טוב. וזהו, אנחנו פה בעוד פרק, במקום שאומנים באים, הם מספרים על המופעות הכי גרועות ונוראיות שלהם, ואנחנו כאן כדי לשמוע. במזגן, הנעים. כן, חם היום מאוד. מי שמאזין לנו בחורף, תנצלו אותו, כי זה... זה לא יקרה עוד הרבה זמן. איך מנצלים חורף? וואו, פשוט נהנים שלא חם, אני יודע. אבל אני נהנה גם מזה וגם מזה, אני מודה. לפעמים אני אוהב חורף, לפעמים קיץ. יופי. התראינו השבוע. כן. הופעה של עומר מוסקוביץ'. אתה זרמן. אורי פה זרמן. תשמעי, אני, איך שראיתי שמערכת אותך, אני מודה, אני יודע שאתם מכיר עוד לפני, אבל קצת הרגשתי כמו אבא גאה. מה שאתה צריך. אפשר. בשביל לקחת קרדיט, אין בעיה. אפשר קצת להרגיש כמו... בכל זאת. היינו חברות לפני, ועבדנו לפני. עכשיו כזה, יצא לך יותר. כן, כן, זהו. אז הרגשתי צורך אז מאוד להיות, ואפילו שנסעתי להורים שלי בבת חן, הגעתי עד לירושלים. היית בהפגנה? הספקתי להיות בהפגנה, הספקתי לפגוש את מיכאל גרייסלמר בהפגנה, נתנו כיף, וזהו, ואז באתי להופעה, והיה מהמם, כמובן. כן. כיף, כיף, כיף. תודה שבאת. כיף לראות אתכם מופיעות. כן, כיף עם עומר מוסקוביץ', היא פשוט כובשת על הבמה ברמות. היא מצחיקה כל כך. היא כל כך מצחיקה. היא חייבת לעשות סטנדאפ מתישהו. כן, זה... כן, טוב, נדבר על זה. נתפור את זה. עומר, נדבר איתך. אז היום אנחנו מתעסקים בעומר אחרת, בלי וב, עומר גושן, זמרת גיטריסטית, שהיא בסך הכל בת 24, אבל זה מטורף שאני מכיר אותה שנים, כי הבחורה הזאת, באמת, מגיל ההתבגרות היא על הבמות הכי מגניבות בארץ, וואו. והיא גם הופיעה הרבה בדרום, אז יצא לראות אותה לא מעט. היא הייתה בכל מיני להקות, ובשנתיים האחרונות היא עושה קריירת סולו. ויש גם אלבום חדש, אשר הייתי ונגמר, ואנחנו נדבר איתה. ועוד אלבום בהתהוות. אלבום בהתהוות. ונדבר איתה על כל הדברים האלה. יאללה. יהיה כיף. אז נעבור אליה, גבירותיי ורבותיי. עומר גושן. בוקר טוב. שלום, שלום. מה נשמע? בסדר, שלומכם. נגיד שזה הפודקאסט הראשון שלך, זהו, הבכתי אותך על ההתחלה, אבל מה, זו חגיגה. זה לא סוד. פעם ראשונה איתנו. כן, לא ידעתי, לא שאלתי אפילו, אבל זורמים. זורמים. אני אמרתי לך, זה מפגש, יושבים, סלון, מוזיקאים, בזרימה. חושבי שאנחנו ביפו בדירה שלך, רק עם מיקרופונים ו3 מצלמות ופנסי תאורה. ככה אנחנו בדירה שלי גם. כן, בטוח. עם הפנסים האלה. אז מה העניינים? בסדר, הכל טוב. בעולם שלי. מה איתכם? בעולם הפרטי שלך את עושה הרבה, אני רואה לאחרונה. הרבה עשייה. הרבה עשייה. הופעות. הופעות. הולכת הרבה לים. כן, זה גם מודגש בשירים שלך. הים. אני יכולה להתחיל עם שאלה על הים? יאללה, לך על זה. את גולשת. אני גולשת. נכון. מה, כאילו, רק תגידי לי כמה פעמים בשבוע וזה? זה תלוי ברוח. אני גולשת קייטסרפינג, אז תלוי בתחזית ובעונה. זאת אומרת, אבל כשיש רוח אני כזה מבטלת תוכניות. עכשיו אני מסגירה את עצמי, כאילו, לכל אלה שאני כזה אומרת, וואי, נכנס לי משהו, סליחה ממש. מה, את לא מספרת להם שזה זה? זה נראה לי הדבר הכי מגניב, לבטל תוכנית ולהגיד פשוט יש רוח ממש טובה. סרפס אפ, דוד. זה דבר שקורה, זה דבר שקורה. וואי, אני פשוט אגיד שאני הכי מעריצה גולשים, גולשות, איך אומרים? תבואי. גולשות. יש גולשות? אז זהו, אז זנחתי את זה כאן, מבחינתי את העילוי של ה... אומץ פשוט, זהו. מה, תבואי. להגיד, אפשר להמשיך לדבר על המוזיקה. קייט סרפינג, אבל זה קשה רצח, אי אפשר להתחיל עם זה ככה, לא? זה צריך איזה שלב ביניים לפני ש... אני גולשת כבר מגיל 15-16 קייט. כן. במדריכה, וגלשתי כזה בכל העולם. עכשיו חזרתי מאיזה טיול. מדהים. אני פעם גלשתי,
בתיכון ניסיתי, נראה לי עשיתי את זה יותר בשביל הלוק, פחות בשביל ה... יושב עליך. כן, ללכת עם גלשן כזה בים, שר לבלונדיני שהיה לי. טוב, יפה, אבל בוא נדבר רגע על מוזיקה. אני זוכר שראיתי אותך ב... קודם כל, הגעת הרבה לדרום בשנים האחרונות, שזה מעניין, יש כמה אומנים, אומני אינדי, שפשוט באו לדרום הרבה, ואת אחת מהם. כשאתה אומר דרום, למה אתה מתכוון? כשאני אומר דרום, אני אומר כאילו לאזור שאני גר, גרתי בו בסימן שאלה. כל שער, אזור שער הנגב, הסתירות, הייתה בפסטיבלים, הגחליליות, ונדבר עוד מעט על הסיפורים שיש גם משם, אבל... כן, נגיד שאת, כאילו, יש לך את המוזיקה שלך, את גיטריסטית בכמה הרכבים, את כאילו, את ממש... גיטריסטית זה המקצוע שלך. אני גיטריסטית. זה הדיי ג'וב שלך. זה הדיי ג'וב שלי. עם מי את מנגנת היום? אני מנגנת עם נורית גלרון. ועם כל מיני אומנים בתחומים של האינדי, עם אולי דנון, לי היא אם. ואני מנגנת בדסווה. זה הרכב שמנגן אפרו ביט, אפרו ג'אז, כזה. מגניב. וכל מיני דברים שבאים. אז ההפעה האחרונה, אני זוכר שהייתה בספטמבר, שנייה לפני שכל העולם חרב, ואת זוכרת את זה אולי, שכאילו ניגנת, והיית, היה טוב, כאילו, סך הכל, זה היה בפאב שנקרא זה, בסתרות. היית שם. הייתי שם. נכון. ובכל מקום. לא, אני אפורס גם של ההופעות. איפה אפי, איפה אורי, את נמצא שם. אני ואורי מכירים, כאילו, מלא שנים. כן, אני אמרתי את זה, זה פסיכי, כאילו, אני מכיר אותך שדיגנת בגיל 15 כזה, ואת נראית אותו דבר גם, שזה גם לא ברור. אבל אני זוכר איזה רגע שאמרת שאת כאילו, תקשיבו, חשפת את עצמך כזה, אמרת, אני בסטלה שעל כדורים, אני על אדוויל ואנטיביוטיקה בו זמנית, את זוכרת את זה? נכון, זה היה איזה יום, וגם בבוקר של אותו, אני הייתי חולה, מתה, ואני אנטיביוטיקה, זה כאילו... אוי, לא. זה ממסטל אותי ברמות מטורפות. כאילו, זה יותר מכל דבר אחר. ובאותו יום בבוקר, גם הייתי עם הלהקה, צילמנו את האקווריום, שיצא רק עכשיו. שיצא עכשיו. מדהים. זה היה באותו יום, עשינו כאילו... וואו. ואז נסענו משם לסדרות עם כולם לזה. נגיד שהאקווריום רק לאנשים שלא יודעים, שזה כאילו... כן. מפעל הפיס בוחר... כמה מוזיקאים לעשות כזה צילומים נורא יפים של כמה שירים, ביצועים. שירים דייב, גלעד כהנה, פרק 36, מנהל אמנותי. כן, גלעד. רוצה להגיד על זה עוד כמה? גלעד התקשר, כשגלעד התקשר, זה היה אחת השיחות טלפון הכי מצחיקות שהיו לי בחיים. מה, כזה לספר לך? הוא התקשר, והוא היה כזה, שלום, זה גלעד כהנה. את נבחרת לנגן את השיר על היוואסקה, על הפירוע. מלעד זה הוא נבחר, נדלק. כל כך מצחיקה. בדיוק. אז כן, אז נסענו משם לסדרות, ובאמת הייתי באיזה שלו... אתה זוכר גם? דיברתי שטויות. אני זוכר קצת. אני גם אפילו זוכר שאחרי הופעה נתתי לך איזו הערה בונה כזאת, על אולי על הדיבורים או משהו, אבל כאילו, אני לא זוכר שניגנת פחות טוב או משהו כזה. הערה בונה או הערה ממש לא במקום? לא. אתה הייתי בסטלה של אנטיביוטיקה? לא, אין סיכוי, אני גם לא אזכור. אבל זה נראה לי הערה בסדר, לא זוכר כבר. אבל... כי אמרנו שאתה כבר לא קשוח. אין לך אמר בעדינות. זה היה לפני הפרק, אנשים לא הבינו. היה לנו שיחה מי קשוח פה, מי לא. אתם פשוט תרצו להיות בחברתנו יותר עכשיו. כן. זהו, אבל כאילו נראה לי שניגן סבבה. את זוכרת את זה שפספסת בגלל שהיית מסתולה מטרפות? מבחינת הנגינה, יש מצב הייתי יותר טובה מבדרך כלל. לא סתם. זה כמו קרלוס סנטנה, שהוא היה לאסיד בזמן וודסטוק. כן, אתה מכיר את האלה? לא, אני נוהג הרבה יותר טוב ככה. ברור, היה לי בסיסט כזה. כל הגברים שהכרתי. אני מעשן, אני... כן. כן, אבל אני זוכרת שזה כאילו פשוט היה מצחיק, כאילו שפשוט בהופעה הזאת, מה שאני זוכרת בבירור זה שכאילו נזכרתי בדברים מצחיקים תוך כדי ההופעה, וכאילו התחלתי לצחוק באמצע שירים, כאילו ממש הייתי... כזה. ממש, כן, זה היה כן. כזה. יפה. טוב, את רוצה לצלול, יש לך המון סיפורים ממרום גילך העצום, כי גם היית בלהקה צבאית, נכון? כן. בחיל האוויר. בלהקת חיל האוויר. אז אני אומר, בואו נצלול לזה כזה, תני לנו את הבנקר של מה זה בעצם, איזה פדיחות, איזה דברים קורים בהופעות של... להקת חיל האוויר. להקת חיל האוויר, וואי, מאיפה להתחיל? כאילו באופן כללי להיות בלהקה צבאית זה קונספט שהוא... מתכון לגיהנום. זה מתכון לגיהנום, זה גם כל כך מגוחך, כי אתה בעצם ליצן החצר. באופן כללי.
אני גם נורא נורא סניתי להיות, נורא נורא לא אהבתי את זה. זה היה לי ממש כזה... זה, ורק ניסיתי כמה שפחות שישלחו אותי לאירועים. מה זה את זה? להופיע? להופיע בצבא. אבל, ולא מה? פשוט, כאילו... ולא, לא להופיע בצבא. אבל הלך להיות בלהקה צבאית. כן, אבל היה שם... כן, לא, לא, זה היה ממש כאילו נגן את אותם שירים כזה בלופ, ואני כזה כאילו כבר לא רציתי לעשות את זה בכלל. התקווה יצא לך מכל החורים. התקווה, אני אמרתי... התקווה? אני אמרתי להם שאני לא יודעת נגן את זה. כאילו כל דרך שהיה אפשר שלא ישלחו אותי להופעה, כאילו הייתי עושה את זה. התקווה זה היה כזה... מה, עומר, איך את לא יודעת לנגן את התקווה? ואני כזה, כן, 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 זה הולך ככה, נכון? וכזה, כאילו... רגע, היה לך בראש שלהקה צבאית זה משהו אחר? סתם מסקרן אותי, כאילו, כשכן רצית ללכת לזה, ואז... זה היה נראה לי הכי סבבה שאני יכולה לעשות במסגרת הצבא, וגם כאילו רציתי להיות במקום שעושה טוב, אם אני בתוך הדבר הזה, אז זה הרגיש לי הדרך שלי לעשות טוב, זה עדיין מרגיש לי, כאילו מוזיקה זה עדיין הדרך שלי לעשות טוב. אז זה היה שם, אבל בין שם לבין, כאילו, הייתי חיילת כזה הכי שחורה, ולא רציתי, רציתי שרק יעזבו אותי בשקט, וממש זה היה כאילו, כל דבר שהיה אפשר להתחמק, אז הייתי מתחמקת. אבל עדיין, עשיתי די הרבה הופעות, והם היו מהגיעים. אז יאללה, תני לנו דוגמאות. דוגמאות. היה, speaking of התקווה, כן. אז היה איזה אירוע, זה היה כאילו, ניגענו, זה היה אירוע סופר חשוב כזה, משהו גדול, איזשהו קצין בדרגה מאוד מאוד גבוהה שעוזב, שמסיים, והושיבו את הלהקה בקהל, כאילו היינו עולים לשיר וחוזרים לקהל, והושיבו אותנו צמוד, אני חושבת שהיה שם מפקד חיל האוויר, הרמטכ"ל, כזה, וכאילו, כל מיני קצינים כזה, פלאפלים כזה, כאילו... כל האנשים החשובים. אתה יודע, אני המתופפת, הזמר הזה, ואז כאילו מפקד חיל האוויר, וכזה. ברגיל. ברגיל. כאילו, ולהקה צבאית זה כאילו הכי שכונה, זה כאילו הכי נמוך שיכול להיות מבחינת חיילות. אשכרה. אתם והטבחים. ממש. אני זוכרת גם כשהגעתי ללהקת חיל האוויר, והייתי באיזה מסדר, והקצינה כזה נכנסת לחדר, והיא אומרת כזה, חבר'ה, הרבה מכם מתלבשים לא כמו שצריך לאחרונה, וזה וזה, אני רוצה שתשימו לב איך חייל צריך להיראות, היא מצביעה על איזה קלידן שיושב רק על חצי, כן, עם החולצה מחוץ למכנסה, עם רגליים על הבייס דרם, כזה, ככה חייל צריך לראות, והייתי כזה, אוקיי, סבבה, עכשיו אני מבינה לאן הגעתי. מעולה. אז אנחנו יושבים שם, והיה לנו איזה קלידן שהוא היה כזה, אני כאמור לא הייתי עולה לנגן את התקווה, ושלחו, אז היה את הזמרת, והיה קלידן שהיה אמור לעלות ללוות אותה. אז הוא כזה יושב, הוא היה בחור קצת תימוני כזה, קצת מבולבל, והוא יושב, ואז מגיעה איזה קצינת חינוך כזאתי, ואומרת לו... זה בדיוק התשובה של קצינת חינוך. כן, מי שלא ראה אותנו, היא זזה. זה אנרגיה כזה. ואומרת לו, שומע בסוף, התקווה זה פלייבק, אתה לא עולה לנגן. והוא כזה, אוקיי, סבבה, וזה. אחרי 5 דקות מגיעה קצינת חינוך אחרת, ואומרת לו, שמעת שבסוף התקווה זה לא פלייבק, אתה צריך לעלות לנגן, נכון? וכאילו ככה חלפו כאילו איזה 3 קצינות כאלה, שכל אחת אמרה לו משהו אחר, בסוף הוא כאילו לא הבין, הוא לא עלה לנגן, עולה הזמרת לבמה, והיא עולה והפלייבק לא מתחיל. אז הוא כזה מאוד מהר כזה בלחץ כזה עולה לבמה, עולה על 2 מדרגות הראשונות כזה, צעד על הבמה, איכשהו דורך על הבמה, עם כל התזמורת של הפלייבק של התקווה. הפלייבק של התקווה. והוא מת שם מבולבל כזה ככה, ואני משתינה מצחוק. כאילו, אני בקהל. עכשיו, הסיטואציה שעומדים, התקווה, מפקד חיל האוויר. מפקד חיל האוויר, הרמטכ"ל, ואני כאילו על הרצפה, על הרצפה, על הרצפה. והוא מסתכל עליי כזה, אמרתי, הוא היה כזה מבולבל כזה, הוא מסתכל עליי, אני אומרת לו, הכל טוב, תשב. כאילו, הוא כזה עומד ליד הקלידים, אני אומרת לו, תשב. פשוט קפה. הוא היה בהלם. מה אני עושה? ואז הוא מתיישב, ואז אמרת כבר, נפש יהוד. והיא שרה באמת? והיא שרה באמת. והוא מתחיל פשוט לנגן, כאילו הוא מנגן את כל הפלייבק. הוא נכנס לזה בתיאטרליות של כאילו... עשה כאילו. בטירוף, ואני כאילו על הרצפה, על הרצפה, אני כאילו נקרעת מצחוק,
הרמטכ"ל עומד לידי ושרת תקווה. מעיף עלייך מבט כזה מלמעלה. זה מדהים. אני לא מאמינה שלא עלינו משפט על הדבר הזה. מה, מלצחוק בתקווה? מלמות מצחוק בתקווה, כאילו. וואו, מעניין אם אי פעם מישהו עלה על משפט כזה. זלזלת בתקווה. ותגידי, יצא לך לנגן במסדר כנפיים? יצא לנגן במסדר כנפיים פעם אחת. נו. וואי, זה גם נורא. בטוח שם פדיחות. לא, זה גם נורא מצחיק, כי הלהקה מנגנת, בזמן שיש את המטס בשמיים, זה מטס של איזה 8 דקות, שמונה-עשר דקות, שבמהלכו מנגנים את כל מטוס שטס בשמיים בלופ. של לאה שבת? כן. אשכרה. בלופ, כאילו, כל כוכב מאיר בעיניים, זכיר לי אותך. בלופ. זה גם שיר כל כך יפה. כן, זה הורס את השיר. כשאתה מסיים להקת חיל האוויר, אתה לא רוצה לשמוע את השיר הזה. יואו. לא, האמת זה שיר יפה. ברור. ודעת, ותוך כדי הבסיסט כזה, בטוקבק הזה, עוד פזמון, וכאילו, וכולם כזה הכי שבורים, וכזה, כאילו, זה הכי צחוקים בעולם. גם היינו משחקים מה הסיכויים, ואז כזה עושים כל מיני שטויות בהופעות. יצא כאילו לעשות דברים הזויים. קיצור, זה מתוזמן עם המטס, וזה 8 דקות בלופ, והלהקה לא רואה את המטס. המטס מאחורינו. ואנחנו כאילו צריכים לעצור בדיוק כשהמטס נגמר, זה צריך להיות כאילו איזה וואן סיום כזה, והלהקה לא רואה את המטס. אז כמובן שמקצים לזה קצינת חינוך. ברור. הנה היא שוב כאן. שהיא תפקיד חייה הוא לסמן ללהקה להפסיק נגן. תפקיד חייה, והיא עושה את זה באטרף. ברגע שיש את השושנה הגדולה וכל המטוסים עושים את זה ואנחנו צריכים לסיים, היא כאילו מתחילה באטרף, כאילו להתחיל לנסות לסמן לכולם, לסמן לכולם כאילו. יואו. ואז הלהקה לאט לאט קולטת אותה, אז זה כאילו תמיד מין כזה המתופף כזה, רואה אותה, ואז הוא מפסיק, ואז כזה הבסיסט מפסיק, וזה הכל מין דעיכה כזאת, מוזרה כזאת, ובסוף רק הזמרים מין כזה, או ילד עבר זמן. תראה, שומעים את הלהקה עם כל המטס? כן, זה גם מה שהיה לי בראש, אם שומעים. זה סיטואציה מפגרת. לא, זה הכל בילדאפ אחד ארוך, הם נורא אוהבים ב... וואי, בטח סיימתם איזה אקורד פתוח, לא ברור. לא, גם כל אחד סיים. אקורד השני בתיב, כל אחד סיים באקורד אחר. ממש, אוי, ילד עבר. זהו, סיימנו, אפשר לרדת. וואי, איזה מצחיק צבא. טוב, אני לא היה לי את החוויות האלה בכלל. איפה היית? אני הייתי במודש, שהיום זה נקרא חיל האיסוף הקרבי. ובזמני, כן, פשוט צופים. טוב, מה היה לנו גם, יש לך כל כך הרבה הופעות, נגיד, בואי נלך להופעה בשבלולים. בשבלולים עם בעל פה. בעל פה, כן, שזה הרכב... שבלולים זה פסטיבל עצמאי כזה בצפון, נכון? זה פסטיבל עצמאי שנודד, יש להם כזה גם בצפון, גם בדרום, חבורה של אנשים הכי מגניבים, והם עושים כזה פסטיבלים פעמיים בשנה, וזה... לאחרונה זה נהיה טיפה יותר מאורגן, אבל כאילו בשנים שעברו זה היה כאילו הכי אנדרגראונד שיכול להיות. ואנחנו, אני זוכרת, אני חושבת שזה היה אולי השבלולים הראשון או השני שהופענו בו, לא ממש הכרנו את הקונספט. וזה היה תקופה, כאילו הייתי בתיכון, והייתה לי להקת רוק בעל פה, ניגענו כאילו רוק לפרצוף כזה. כן. זהו, אתה בטח ראית. הייתי באיזה הופעה שניים. זה היה אינסטרומנטלי או גם בשירה? זה לא אינסטרומנטלי, כזה המתופף היה שר. אה, נכון. באנגלית? בעברית. בעברית, אוקיי. אז כן, והיינו כאילו, התחלנו את זה שהיינו בתיכון, והיינו מופיעים בכמויות מטורפות, אבל היינו הכי תיכוניסטים, עניים, לא היה לנו אוטו, לא היה לנו רישיון אפילו, כאילו עדיין. מייקיס. ממש, לא היה לנו... אפה אפשר מייקיס למפרט. והזמינו אותנו לנגן בשבלולים הזה, וזה היה בדרום, ליד נאות הכיכר איפשהו, בתוך איזשהו נקיק. כן. כבר נשמע מאתגר, הופעה בתוך נקיק. אנחנו כאילו היינו זורמים על... זה באמת כאילו היינו זורמים על הכל. באותו זמן. כן, זה היה שלב שכזה, תנו לנו כל במה אנחנו באים, לא? לגמרי, זה היה לנו הכי כיף גם. כל חריץ. תביא לי חריץ. מערה. אז ביטה שכל ההופעות של הלהקה הזאת היו נסגרות באיזושהי צורה. תמיד המשטרה הייתה באה וסוגרת אותנו באמצע, כאילו, כמעט ולא הצלחנו להגיע לשיר האחרון. והפופה שעשינו.
תמיד כזה, לא, אסור לנגן בין 2 ל-4, אסור לנגן בתחת כיפת השמיים, מתחת ל-9, מגברים, מתחת לשקם, יש הרבה חוקים. אסור לנגן, אסור לעשות רעש במדינת ישראל אף פעם. כי אין פה רעש בכלל. כל פה שקט, ציפורים. אז אני זוכרת שנסענו, ונסענו לשם בטרמפים, לכל מקום היינו נוסעים בטרמפים, אז נסענו לטרמפים עם כל הציוד שלנו, ועם האוהלים, וכאילו, למתופף שלנו, נגיד, לא היה לו קייס לסנר. כאילו, עם התוף ביד. הוא נוסעים כאילו בזה. איך אפשר ללכת עם תוף ביד לפאקינג פסטיבל? אני נוסעים ככה לכל מקום. כאילו, זה גם, זה עם יד אחת, הוא לא יכול לתפוס את זה עם יד אחת. סנר כזה, פשוט ככה. ככה? כאילו, וואו. איזה קשוח, אוקיי. רגע, הוא מתופף גם היום? עכשיו הוא ראפר, רועי ביטון. בדיוק, כי בטח כבר נשבר לו, וכל הסחירות, אני לא סתם שאלתי, מתי שלה נשבר? כמו הגיטריסטים האלה, עם כל המגברים, די אחי, אני עובר ליוקיללי, די, עזובתי, עזובתי. ממש, אנחנו נוסעים פדלבורדים, וגיטרות, ואוהלים, והכל, ובטרמפים, הכל, ומצטופפים כאילו בטרמפ, שה... כל הציוד מגיע לנו עד לתקרה של האוטו, אתה יודע, שנינו יושבים כזה, והם שני בחורים גדולים. וגם עצרנו בדרך, קנינו אוכל שיהיה לנו כזה לפסטיבל, ושכחנו אותו על אחד הטרמפים, אנחנו מגיעים לשם לשטח, וכאילו מגלים שאנחנו הולכים לחיות עכשיו 3 ימים על סניידרס צ'דר. שזה לא רע. שזה לא רע, אבל זה באיזשהו שלב. הייתם יכולים לפתוח, לשים כובע ולכתוב, אפשר גם אוכל, כאילו, חוץ מכסף. כן. כזה ביט, כסף ואוכל. נשמח, כן. אז אנחנו מגיעים לשם, וכאילו, אני זוכרת, גם הלכנו בלילה, הגענו באיזה 12 בלילה בחושך, ועוד הלכנו 40 דקות ברגל עם כל הציוד, בתוך המדבר. והסנר. והסנר, כל הזמן עם הרשת. מסכן. מלווה אותנו. ואנחנו הולכים, הולכים, ומגיעים, והקמנו אוהלים, והכל, וזה, יאללה, מגנים. הגענו לפסטיבל, מחר מנגנים. אני חושבת שבערך שעה לפני ההופעה שלנו, המשטרה סגרה את הפסטיבל. לא. יואו, תבינה, כל הדרך הזאת, ופשוט אין הופעה. אחלה, טריידמרק ללהקה הזאת. כן, ממש. המשטרה. המשטרה. אתם צריכים להופיע מול התחנת משטרה פעם, או על הגג שלהם. די בטוחה שעשינו איזה משהו כזה בזיכרון מתישהו, אנחנו שם בפארק, וגם המשטרה סגרה אותנו. וואו, אין מזל, אין מזל. אני צריכה, אנחנו, רגע, לא מזמן הופענו באותו ערב. נכון. בערב כזה חריג קצת של... כל מיני מוזיקאים עולים להופיע עם שני שירים גנוזים, ושיר אחד כזה ששוחרר. וזו פעם ראשונה שראיתי אותך מופיעה. זה היה כזה גם ערב קצת מוזר, זה היה באוזן, כולם ישבו כזה על הרצפה, וכולם עלו די סולו, ואת עלית עם המתופפת שלך. והופעתם כאילו על הוואן, כמו כאילו אנחנו בבמה הכי גדולה של האינדי נגב. באמת, זה העפת אותי, חבל הזמן עם האנרגיה. ואז שמעתי את האלבום, ואלבום מהמם ממש, אנרגיה אחרת לגמרי. והייתי כזה, רגע, שנייה, אני צריכה שתסבירי לי את הפער הזה. לא? קודם כל ניגענו שירים גנוזים, נכון? בכלל. זה כזה מין ה... זה היה קונספט. הצל שלך, מה שהיה שם. לא, האמת ש... לא, אבל היה שם שיר אחד, היה את הים, מה שהים נותן. כן, וגם אותו ניגענו די... נכון, ניגנתם אותו, כאילו, הם היו פרועות ברמות, דיסטורשן, טופים, כאילו, משהו אחר לגמרי, אני הייתי בהלם. נכנסות לזה, על המון. טוב, קודם כל מייקי. אני חיכיתי באלבום, אני כזה, טוב, תכף יש סיפרת כאילו שהן פותחות, וזה לא קרה. קודם כל זה, מייקי הביאה שם סולו טופים מדהים. מאי סגל עם תופפת. כן, ממש. תופו שלי לדירה. שאוט אאוט. אז את יכולת לצאות לכם להתאמן הרבה, אין פלא שאתם. מייקי, אני כל היום שומעת אותם תופפת. כזה אפשר להצטרף? יאללה, כזה, ככה. פותחת הדלת כזה, מה את עושה? אז כן. האמת שיש פער בין ההופעה בלייב עם הלהקה שלי לאלבום. פשוט איכשהו זה ככה, אני לא יודעת להסביר, אבל אני מגיעה מהרוק. כן. ויש איזושהי אנרגיה מסוימת שקורית בחדר, שמנגנים את המוזיקה עם להקה, שאני בעד לתת לזה את המקום של זה, וגם
הנגנים שלי הם על. הם על, זה להקת על. אז כאילו, יאללה, קח סולו גיטרה, יאללה, נגנו. שמייקי תתופף. האלבום הבא, דרך אגב, הולך להיות הרבה יותר כזה. כזה. יותר רוק? יותר מבוסס להקה. האלבום הקודם, אני כתבתי אותו שהייתי באפריקה, עם גיטרה, ובטבע כזה, כל השירים שנכתבו בתוכו היו יותר בעולמות האלה. כן. הפולקיים. אינטימי. כן. מוזיקת עולם קצת. כן. יש לי תמיד, אני חושבת שזה תמיד, אצלי זה תמיד שניהם. כאילו, תמיד יש את המקום של כזה, אני הכי אוהבת, כזה בחודש האחרון, נגיד, בבית, אני מנגנת רק קלאסית בכלל. לא נוגעת בחשמלית. לא יודעת למה, פתאום זה כזה, ויש תקופות שכזה ממש בא לי לתת, וזה תמיד עובד ביחד. גם במקביל לבעל פה, בזמנו הייתה לי להקת פולק. תגחיליות, כן. שמאוד אהבתי. כן. אז זה תמיד יש את הגם וגם הזה. מגניב, מגניב. זה היה ממש אחר. גם עשינו משהו סופר קיצוני. וואו, זה היה ממש קיצוני. אני פשוט כאילו, לא... אני בהלם. אני הראשונה, זה לא התגובה הראשונה כמו שלי. שמה? שאת מקבלת, שזה שונה. שזה שונה, כן. בכללי, אני גם אוהבת... אני מרגישה, נגיד, שקהל בא להופעה, אני לא רוצה שהוא ישמע את מה שהוא שומע באלבום. כאילו, שישב ביוטיוב. כן. אם מישהו בא להופעה, אני רוצה לתת לו את הערך המוסף הזה של הוא הגיע לעבור, לקבל איזושהי חוויה. גם הלהקה שלי זה להקה שמנגנת ביחד המון. אנחנו ממש חברים ואנחנו ממש מנגנים ביחד ומופיעים הרבה, אז זה ממש ניגון. כן. כאילו, זה לא כזה באים ומנגנים את העיבודים. אנחנו ממש מנגנים ביחד, ואני מרגישה שיש לזה ערך מוסף בתור צופה אולי או מאזין, שאתה... כשאני מגיעה להופעה ואני רואה משהו כזה, כן. זה הרבה יותר ירגש אותי מלראות איך הם מנגנים את השירים בול כמו באלבום ממש יפה. כזה. שזה גם יש לזה את הקטע של זה. ושכתבת שירים לאלבום הזה, כאילו בכוונה הכנסת שירים שרק נכתבו באפריקה, כדי שיהיה קונספט? כי יש לך איזה שיר שאת מסיימת איתו כל הופעה, עם הליין הזה, כן, מזרק מקרוב. כן. אז שזה אחלה שיר והוא אחלה שים הופעה, אבל הוא לא באלבום. הוא לא באלבום, נכון. הוא יצא לפני כלייב סשן, גרסת לייב. כן, הרגיש לי, תמיד כשאני ניגשת ליצור משהו ולעשות משהו, אני תמיד רוצה לעשות את מה שהכי מדליק אותי באותו רגע. וכשניגשתי לעשות את האלבום הזה, אני בדיוק חזרתי, זה היה כזה, התחלתי לעבוד עליו כמה שבועות אחרי שחזרתי מאפריקה, וזה מה שהכי הרגיש לי, זה מה שהכי הייתי מחוברת אליו באותו רגע. אני אף פעם לא מרגיש לי רלוונטי לעשות משהו מפעם שהוא כבר לא מחובר אליי באיזושהי רמה רגשית קונקרטית. בהופעות יש לזה קטע אחר, כי בהופעות אתה יכול פתאום להרגיש שירים בצורה שונה. אבל כשאני ניגשת ליצור, זה כמו שעכשיו, לאלבום הנוכחי, אני לא אביא שירים מאפריקה, כאילו, כי הוא כזה מאוד של... כזה של עכשיו, של יפו בת ים. יפו בת ים. רגע, תגידי מילה על אפריקה? מה להגיד על אפריקה? לא יודעת, כמה זמן היית שם, מה קרה? אני הייתי באפריקה שנה. וואו. יצאתי לטייל ב... כן, זה היה הדבר הכי טוב שעשיתי לעצמי, נראה לי, בחיים. לטייל זה טוב. לבד? נסעתי לבד. פגשתי אנשים ו... אבל במהות של זה נסעתי לבד. וואו, מדהים. היה כיף לטירוף. כיף לך. בוא נלך לפסטיבל יערות מנשה. דיברנו על הגחליליות קצת. אמרת שהיה איזה משהו שמה. גחליליות? אין שהייתה לנו... אני יודעת מה אתה מדבר. הייתה לנו הופעה ביערות מנשה 2018, שהייתה ממש אחלה. והכל היה כיף. שנה אחרי זה, ב-2019, כאילו, אז לא הופענו, כי כזה לא מופיעים שנה אחרי שנה. נכון. במקרה, יואל ראה אותנו בפסטיבל, כי סתם באתי לפסטיבל כזה... יואל זה המנהל? המנהל האמנותי. והוא כזה... שאלה, ואתם צריכים לשלוח מיילים ב... אין, כבר אין יערות מנשה. זה לא סנטרל פארק? עכשיו זה הסנטרל פארק, כן. תכל'ס זה אותם חבר'ה, אבל... תחפשו את יואל. תחפשו את יואל. זה כבר לא יואל. כבר לא יואל. עדיין, תחפשו את יואל. כן. אז יואל ראה אותי שמה, כי אני כזה, זה ממש פסטיבל הבית שלי, היערות מנשה. הייתי תמיד הולכת. כן. כי את במקור מרמת השופט. מרמת השופט, כן.
והוא ראה אותנו, ואז הוא אמר, יש לי חור בבמה המרכזית בערב, ב-12 בלילה. אני אוהבת את ההזמנה. עומר, יש לי חור בבמה המרכזית, את יכולה... ב-12 בלילה כזה, וזה היה כאילו בחילוף בין הופעה להופעה. כאילו, זה היה, אני לא זוכרת מי היה לפני. כאילו, הכי לחסות את החור הזה ממש. אני לא זוכרת, אני חושבת, לפני היה אולי טיפקס, יכול להיות שאני ממציאה, או משהו כזה. תמציאי, מה אכפת לנו. ואחרי זה היה דיול מנסקי, וזה כאילו היינו אמורות להופיע ב-12 בלילה, לעלות אני ושיר, שזה היה דואו פולק. חמוד וקטן, כאילו. לשישי בלילה בפסטיבל ובמה. כאילו, והיינו כזה... לא קשור. שתי בנות ומנגנות ושרות בקולות, speaking of הפער הזה שבין זה לזה. כזה הכי מנגנות בקול, היינו בנות 18, אני חושבת, שיר אפילו הייתה יותר צעירה. וזה הכי חמוד. כאילו, הכי דואו פולק חמוד. היינו רוצה לעלות ב-12, וגם אני זוכרת שהגענו לשם, ומין התייבשנו שם איזה שעה, הופעה, הכל התעכב, ובסוף עלינו בזה אחת בלילה, אנחנו כאילו גמורות לגמרי, עולות לעשות למלא את החור הזה של זה. עכשיו, זה כאילו תוך כדי חילופים. אז אנחנו כאילו עולות, ומתחילות נגן, דואו פולק חמוד, שרות בקולות, קול חמוד. ואז עולה לבמה לסאונדצ'ק, אדר לוי, המכונה אדר גגי לוי. וואי, צריך עכשיו איזה סאונד אפקט של דיסטורשן כזה, גיל. אני מתה עליו, כן, הוא גיטריסט, אחד הגיטריסטים האהובים עליי. אתה מטורפים. איש מתוק, אבל הוא מנגן כל כך חזק. כאילו, אין בן אדם שמנגן. מה, תוך כדי עושה בלנס? תוך כדי עושה בלנס, כי זה היה מין כזה, ככה זה פסטיבלים, זה תמיד ככה. בלנס של מישהו על ההופעה של מישהו אחר. אבל תשמע, כל בלנס אחר בעולם. כל נגן. שים לי כל נגן, שים לי את המתופף הכי, הכי זה, הוא לא מנגן חזק כמו אדר. וואו. וזה פשוט, אנחנו כזה מנסות לשיר שירים, וכאילו הוא חורן. היית צריכה באותו רגע לשנות הפאזה שלך, להיכנס לעומר השנייה, וכאילו להתחרות בו. גם אז אני לא יכולה להתחרות בו. הייתי להתחרה. זהו, אין מה להרחיב, כאילו, זה גגי. בטח הייתה עם אקוסטית או משהו, מה הייתה יכולה לעשות? תגבירו לי את האקוסטית. וואי, אז מה, איך התנהלתם בהופעה? כאילו, הצלחתם לשרוד עד הסוף? עשיתם את זה? עשינו את זה. ולא מתבלבלים, כאילו, לא יודע, הרמונית, כאילו, זה לא מסובך. אתה יודע, זה מצחיק, כאילו, אבל גם היינו, בגלל שבאמת היינו ילדים, ילדות, והיינו עושים כל כך הרבה דברים כאלה, כאילו, אתה אומר הופעה והגנום, יש לי כאילו כל כך הרבה, כל כך הרבה סיטואציות כאלה בראש, שהיינו כזה, יאללה, כאילו, יש הופעות טובות, ויש הופעות יותר קשות, ויש כאילו... יש הופעה שדווקא... זה משהו בזה שבר אותך, שכאילו לא צריך לקחת את זה בצחוק ובכיף, אלא ממש כזה הפיל אותך, רגשית או... אני לא זוכרת משהו ספציפי, כנראה הדחקתי. איי, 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 מנגנון. לא, שלא היה. אני לגמרי כן זוכרת רגעים. איך אני אומר, איי, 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 כאילו אני מבאס, סליחה. כאילו, אתה מבאס. טוב, אני כן, אני רוצה שיהיה, סורי. לא, יש, אני כן זוכרת רגעים שאני כזה יורלת ואני כזה, בוא נע, זה היה פשוט ציוט. מה שקרה עכשיו, זה הסיוט. כאילו, למה יצאתי מהבית? למה לא נשארתי במיטה וראיתי נטפליקס? זה הסיוט, אבל זה לא משהו שרודף אותי לאורך זמן, בוא נגיד ככה. זה כאילו, יכול להיות באותו ערב אני כזה, אוקיי, בוא נעוף מפה, כאילו, בוא נעוף מפה דחוף, אבל אף פעם לא כזה, וואי, איזה הופעה נוראי, צריך להפסיק לעשות את זה. כן. סים. יס. את יכולה לספר קצת על העטיפה הנורא יפה של האלבום שלך? בטח, קודם כל. וואי, שאלה טובה. יש. לא יודעת, כאילו, אפשר אולי להראות במצלמות, אני לא יודעת, פלאפון, שפשוט נתאר את זה, שרואים ילדה קטנה שזועת. זאת אני. ילדה קטנה עפה באוויר מעל הים, ואז בצד השני רואים את האבא שבעצם הקפיץ אותה, וזה כזה מין נפרד. כן, בעצם וואו, זה לא יצא, זה רק העליתי את זה כאילו... מה, זה לא בחלק... כזה? זהו, באתי לשאול, זה לא בחלק אחורי של הדיסק. זהו, אין עותקים פיזיים, אבל... אז איפה ראיתי את זה? פשוט מה, באינסטגרם שלך? כן, כשנוציא את הקליטים זה... וואי, זה כל כך יפה, העטיפה הזאת. קודם כל זה שי צפוני, שעשה את הגרפיקה, והוא עושה לי גרפיקה להכל, והוא כוכב עולה והוא מלך. אחלה גרפיקות, האמת שאני עכשיו חושב על זה, באמת יש לך תמונות מאוד יפות. הוא מדהים. גם בהופעה הבאה שתהיה. הוא מדהים, הוא מדהים ממש ממש ממש. אז שי צפוני, לא לגנוב לי אותו. הלו, הלו. סתם, אני חולקת. אז זה בעצם, אני זוכרת שכששי
בא אליי, עוד לפני שהתחלנו גרפיקות לסינגלים או לשום דבר כזה, רק התחלנו לעבוד ביחד, עוד הכרנו גם מזמן דרך חברים משותפים, והוא ישב אצלי איזה שעתיים, ודיברנו, ועלינו רעיונות לגרפיקות, ועשינו ניסיונות ותמונות, ובאמת שעתיים, שלוש ישבנו אצלי. איכשהו יוצא מהדלת, באמת איזה 5-10 דקות אחרי זה, פתאום ראיתי את התמונה הזאת, היה לי אותה פיזית. שאבא שלך מוקפץ אותך. וזו תמונה של אבא שלי זורק אותי בים. גם ההורים שלי, הם היו מספרים לי, שכאילו ככה באתי לעולם, שנפלתי בים ואבא תפס אותי. וואי! ומתי הבנת שזה לא היה זה? רגע מגיהנום עם ההורים. רגע, זה לא היה זה? מה זאת אומרת? וזהו, שלחתי לו את התמונה, והוא באמת תוך כזה 10 דקות, כאילו שלחתי לו את התמונה ואמרתי לו, מה אם אנחנו מעלימים את אבא שלי מפה? תוך 10 דקות שי שלח לי את התמונה הזאת, כאילו פחות יותר כפי שהיא בעטיפה של האלבום. מה, ככה? היא כזה, מדהים, נראה לי יש לנו את זה. רגע, אבל את יודעת להגיד למה, כאילו, חשבת להעלים את אבא בתמונה? למה זה מה שעלה לי? כן, כאילו... כאילו משהו בתינוק מרחף על המים, זה היה נראה לי... הוא כזה, זה התמונה המשלימה של נירוונה קצת. גם בדיוק עלה לי לראות נירוונה. כן, שמעתי את זה. גם האמת שכאילו, גם בגלל שזה, כאילו זאת אני, אבל בגלל שהתינוקת שבתמונה היא לא לבושה, אז כאילו האינטרנט עשה מלא בעיות על הדברים האלה. אוי, באמת? כאילו יש אנשים שהעלו את התמונה של האלבום וכזה אינסטגרם חסם אותה. וואלה. כן. איזה דפוק. אבל נראה לי שפשוט חשבתי שזה יותר מעניין. כי כאילו התמונה שאבא שלי זורק אותי, היא כאילו זה הכי תמונה קלאסית כזה שיש לי. נכון. ומשהו בלי זה, זה פתאום כזה מוזר. כן, לא, לגמרי, כאילו, אסתטית, כאילו. זה לגמרי, סתם תהיתי מבחינת הכישורים שלך לשירים או משהו, לא יודעת. היה בזה משהו, כנראה כאילו איזשהו אינסטינקט פנימי כזה, שהרגיש לי שזה צריך להיות רק זה. אחרי זה, כשהאלבום יצק, אז כאילו הייתי כזה, וואי, בוא נעשה את העטיפה רק עם אבא שלי. וואו. ואז שעשה את זה גם תוך איזה חצי שנייה. והלכנו עם זה. בראש שלי, אני לוקחת את זה כזה לזה שזה שירים שכתבת כשהיית רחוקה מהבית, וכאילו שזה הניתוק הזה מהבית, והצניחה חופשית, כאילו פתאום כשאת אישה צעירה, בוגרת, עושה את הצעדים הראשונים בעצמאות שלה, זה ממש, כן. וואי, ולראות אבא כזה מין מקפיץ בלי תינוקת. זה באמת, יש לזה אימפקט. איזה כיף, אני... אז לכו לראות, ולכו לשמוע גם. אלבום טוב. מה עוד היה לנו? היה לנו, אני זוכר, שלפני איזה שנה ומשהו, אפילו יותר, כאילו ביקשנו מעוקבים כזה, מוזיקאים, שלחו לנו תופעות מהגיהנום שלכם. ונראה לי הגיטריסט שלך, או מישהו מהלהקה שלך, שלח לי וידאו, שפשוט רואים אותם מנגנים באיזה בר כזה שכונתי, בחוץ, באיזה איפשהו, וחבורה של... את יודעת, רבקה ומיכאלה וזה, כל בנות כאלה מבוגרות עושות יום הולדת ומצטלמות לידם, כאילו הם באמת פסלים. זוכרת את זה. האמת שאני מודה שאני שלחתי את שלחת לי? אוקיי. על דעת עצמי ובלייב, באותו ערב הייתי כזה, זה זה קלאסי. היי, אני הגיטריסט של עומר, היא מוזיקאית מעולה. אני יודע, לא חשבתי שזה משהו אחר. אני זוכרת שפשוט הייתי כזה, בוא נעזור, הופעה מהגנום קלאסי, אשר שלחתי לאורי. אז הייתי אומר, הוא ימות על זה. יו, זה היה כזה דפוק. זה היה יום הולדת לסימונה. סימונה, סימונה, מדהים. כמובן שלא פספסנו את השם, כי כאילו הם גם שרו היום יום הולדת תוך כדי שזה... כן. וואי, זה היה פשוט מדהים. זה היה, אנחנו הופענו באיזה בר בזיכרון, ובבר הסמוך הייתה את היום הולדת הזאת לסימונה, איזה 30 חבר'ה בגילאי ה-50 שלהם, הייתי אומרת. כאלה שבאים להרים. לעשות שמח. הם באים לעשות שמח. שמח. ואז הם ראו שבבר ליד יש הופעה, ואז הם כאילו בכלל נגנבו, באו לעשות שמח. והם באים, הם רוקדים, והם מוחאים כפיים, והם מרים... עכשיו, שמעת אלבום. שמענו את האלבום. זה כאילו... שמחה מסוג אחר. שמחה מסוג אחר, אבל הם ניסו ממש. ממש השתדלו שזה יהיה כאילו זה, והם מוחאים כפיים, והם רוקדים. והם כזה מצטלמים איתנו, כאילו סלפי של 15 איש. כן, זהו, זה מה ששלחתי. תוך כדי הנגינה. תראו פשוט 15 איש נצמדים אליהם. כל מיני דודות כאלה. זאת אומרת שהבחורה עם הגיטרה עושה שיר. ואני כזה... וואי! כזה... זה נורא. די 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 די
דופקים שם סלפי המוני, וברמה כזה של לא מודעת, כאילו, הכי לא מודעת. שלא מודעת בקטע של באים לגיטריסט שלי, וכזה, איפה השירותים פה? הוא כזה מנגן. כזה כאילו באמצע סולו או משהו כזה. שם, כאילו. אין, זה פשוט תעודת עניות. זה היה קורה. למה? לתרבות שקורית פה עם פה במדינה הזאת. די, לא, נו, אני חושבת זה אבא שלי. אבל יש מלא כאלה. הם גם באו וכזה, נגני משהו שמח, נגני משהו שמח, ואני כזה, אני לא חושבת שיש... אני חכות לסוף ההופעה או לאיזה ברייק, אבל את יודעת, אנשים ששואלים גיטריסט ואין שהוא נגן איפה השירותים. כן, בסדר. חינוך מהבית, זה מה שאני אומר, אין חינוך. זה כאילו לא... איך חוסר החינוך? זה חוסר מודעות כזה של כאילו, אתה יודע. בסדר, הוא מנגן, זה לא שהוא עכשיו עסוקו משהו. אוקיי, קרה לי הרבה פעמים שלי או לאחרים, שפשוט תוך כדי שאני שר, שואלים שאלות, יואו, אני שר, הפה שלי תפוס, אני לא יכול לענות לך. כן, כן. גם באו אליי אחרי זה, כזה, אחרי שנגמר השיר וזה, והם כזה, תעשי משהו שמח, תעשי משהו שמח. זה עוד מילא אחרי זה, אבל כל מה שהיה לפני... יש לך משהו? את שולפת משהו? ואני אומרת להם, כאילו, תשמעו, אני ממש מצטערת, כאילו, אין לי... אולי משהו מלאק עצמאית. יש לי את כל מטוס שטס בשמיים. כל מטוס שטס בשמיים, זה יש לי מתוך שינה. ולוק. ספרי קצת על נורית גלרון, שאירחת אותה לא מזמן. גם מנגנת איתה. אני יודעת. זה כיף לך. נורית, וואי, כיף בטירוף. ראיתי כאילו באינסטגרם שהופעת איתה בקולי אלמה, זה חתיכת יציאה. זה היה, אני מנגנת עם נורית כבר שנה, ובאמת זה כיף ברמות מטורפות, היא השראה בקטע היסטרי, כאילו, גם יש לה קילומטראז' מטורף, וגם היא הכי זורמת, הכי רוק אנד רול, היא, כל פעם שהיא שרה, היא כאילו, היא אף פעם לא זורקת. היא תמיד, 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 תמיד שרה מכל הלב, כל דבר שהיא שרה. וכאילו, אתה יודע, היא שרה את עץ השדה כבר 50 שנה. כן. שרה אותו כאילו אלפי פעמים. עשרות אלפי פעמים. ולא נמאס לה. והיא כאילו שרה ומביאה טייק גם בבלנס. כאילו... וואו. אז בקטע הזה, להיות צמודה למישהי כמוה, זה מעורר השראה בטירוף במקום של ה... מקצוענות. לגמרי. והחיבור ליצירה. וזהו, אני הצעתי לה להתארח בהופעה שלי, ואני זוכרת שגם שאלתי, והייתי כזה, אמרתי, זה בקולי אלמה, וזה מקום לא כזה, כאילו, זה לא כזה... נוח. בדיוק, שהוא זה לא כמו האולמות שאנחנו מופיעים בהם, זה כזה מועדון, ו... מתחת לאדמה, והכל, כאילו... מהשנימה. יודעת כזה, אחותי, אני הופעתי בהרבה מקומות כאלה, מה את עכשיו? זה היה כן כל כך מי... זה היה כזה, הכל טוב. כאילו, את לא מכירה... המנהל שלה כזה, אמרנו, את לא מכירה אותנו. כאילו, אין בעיה, הכל סבבה. והאמת שאני התרגשתי בטירוף מזה, וגם מזה שכאילו, רואה אותי מנגנת המוזיקה שלי, ועם הלהקה שלי וזה, וכאילו, לארח אותה, זה היה כאילו חלום מבחינתי. גם זה שהיא כזה עולה בקולי פתאום, וזה כאילו נורית. וזה היה מרגש בקטע היסטרי. ותגידי, היה לך איזה תכנון כזה? כאילו, באמת התחלת בתור גיטריסטית של מלא הרכבים, הרכבים שלך. ידעת שבסוף תצאי לסולו, או שזה קרה על הדרך? לא תכננתי את זה. לא אמרת, אני אצבור ניסיון, אני אלמד, ואז מתי שאני ארגיש כזה בשלה? לא, זה לא היה תכנון, וגם אני כאילו אף פעם לא תפסתי עם עצמי זמרת בחיים. כאילו לא שרתי, כיסה קצת קולות, קצת זה. נכון, כן, נכון, אני נזכר עכשיו. ולא, כאילו עד עכשיו אני לא חושבת שאני איזה זמרת, כאילו, וזה תמיד גם אפילו... שכזה אומרים לי, את זמרת, הייתי כזה, אני לא זמרת. איזה בעיה שזה מעליב אותנו? למה זה מעליב אותנו? נכון? לא יודע למה. זה סתם, זה סתם כאילו. זמר, זמרת, זה משהו פסיכולוגי עזוי לגמרי. כן. זה מה, בגלל שאני באת, אתם אומרים שאני זמרת, היי, אני גיטריסט. אבל הכתיבה שלך, כאילו זה מרגיש שאת כותבת ממזמן. וואלה. כאילו, אני אומרת, הכתיבה שלך נורא יפה. כאילו, את גם שר נורא יפה. זה לא היה לעומת, אני מבינה מה, כאילו, אני גם יכולה להרגיש על עצמי, כאילו, האם אני זמרת, מה זה זמרת, ומה זה... אבל הכתיבה שלך מאוד טובה, ומרגיש שאת מאוד מחוברת לטקסטים, וזה נורא ברור. זה לא מרגיש שזה חדש.
סתם, זה כאילו נגיד, היית כותבת מפעם? הייתי כותבת מפעם, וגם בלהקות שהייתי מנגנת בהן, אז הייתי כותבת גם קצת טקסטים ולחנים הרבה, בעיקר מלחינה וטקסטים וכזה. באיזשהו שלב, כשהתחלתי יותר לכתוב, באמת שנכנסתי יותר לעולמות של הטקסטים, הבנתי שאני רוצה לשיר את זה. כאילו הרגיש לי מוזר לתת למישהו אחר לשיר דברים שהם כל כך, באמת כמו שאת אומרת, אישיים ורגשיים בשבילי. אז מתוך זה הגיע המקום של השיר, אבל אף פעם לא הייתי כזה, אף פעם לא רציתי להיות, התיימרתי להיות זמרת, יותר כמו שהרגשתי שזאת הדרך הכי אותנטית שלי להביע את המוזיקה הזאת. מעולה. החלטה נבונה. שערי את זה נורא יפה. תודה. איזה יופי. כל כזה אינטימי פה, וכאילו אנחנו לאיזה ענן כזה, נכון? ממש. ענן באפריקה. יודעת מה קרה לי אתמול בזמן ששמעתי את האלבום שלך? הלכתי לי עם אוזניות וזה, שומע את מוזמביק, אני חושב. אמרתי את זה טוב? מוזמביק? מה, זה מקום באפריקה? זה מקום. מקום. אז... זה מדינה. זו מדינה. ענקית. יש מדינות שאנחנו בכלל לא מכירים. לא, אני מצטער. המערביות שביוצאת. אז אני שומע את מוזמביק, הולך לי כזה בכיף שלי עם האוזניות ב... איפה זה? הרחוב... בשנקין, שעת שקיעה. פתאום נופל משהו מהשמיים כזה, בום! מתפרק לחתיכות, ולוקח לי שנייה לקלוט, אני קולט זה פיטה. פשוט נפלה עליי פיטה מהשמיים, אני מסתכל למעלה, לא מבין. מה זה מתפרק לחתיכות? כי פיטה קשה כזאת, כן, יבשה. ואני כזה מסתכל, וזה בחור לידי כזה בא, והוא ראה הכל, כזה עושה לי, אחי, זה הציפור, הפילה את זה מהעדן החלון, אני ראיתי את זה קורה. אני כזה, יאו, מה זה היה עכשיו? אני מדמיינת את מוזמביק גם ברקע, בגלל זה נכון לי הסיפור הזה. הכי כאילו דיסוננס, לא מתקשר. מילא הייתי שומע אדר לוי, מילא, זה היה כזה מתאים. אבל מוזמביק, וואי, זה מה זה הביל אותי. אבל בסדר, תוך שנייה הבנתי שזה רק פיתה ולא... רק פיתה. ובישראל, את יודעת, דברים נופלים מהשמיים כל יום פה. אז כן, בסוף זה היה רק פיתה. זהו, הייתי חייב לספר לך את זה. אני שמחה שזה היה החוויה שעברת בזמן להקשיב. פעם מה שאת כזה עושה את זה בהופעה, פעם מישהו שמע את השיר הזה, כמעט נפלה עליו פיתה. אני יכולה לראות את זה בעיני רוחי ממש. הייתי צריך לצלם לך, לא מבינה מה קרה פה. מדהים. טוב, יש לך הופעה בקרוב, אבל כבר הפרק הזה יצא נראה לי אחרי שזה, אבל יש עוד תאריכים, עוד דברים שאת רוצה. תבואו למרכז עיניו, היה מדהים. היה מדהים, בדיוק, כן. תבואו. בשבוע שעבר, היה ממש כיף. לכו. אבל את עובדת על אלבום שני. אני עובדת על אלבום שני, כן. יש איזה צפי לסינגר, איזה משהו? לא רוצה להבטיח הבטחות שווא. אוקיי. שאלה קשה, אורי. אבל אני כאילו, שבוע אחרי שהאלבום, יום אחרי הופעת השקה של האלבום הראשון, כבר היינו באולפן והתחלנו לעשות את השני. אני הייתי בהופעת השקה, אבל אני זוכר שאמרת את זה. זה אמיתי, לא שיקרתי. כן, זה באמת היה חטא, כאילו, בחורה באה, משיקה אלבום, ואז היא אמרה, טוב, ומחר... אפשר, כאילו, סיימנו עם ההשקה, אפשר לחזור ולעשות את הדבר הכיף באמת? כן, בוא נעשה את השלב הבא, כאילו, זה היה באמת מעורר השראה. לעשות את מה שאת הכי מחוברת אליו באותו רגע. השיר החדש הבא. וגם אירחת את סלומה באותה הופעה, ואני חייב להגיד שזה שילוב מהמם, מהחלומות. אני מתה עליה. היא גם נגנה לי באלבום. כן, זהו, זה כל כך מתאים. היא גם כולה פרקשן ומוזיקת עולם. היא מטפטפת למוזיקה מהאצבעות. יש לה את זה בהחלט. אז את גם, רק נגיד שאת גם מפיקה את האלבום שלך יחד עם עומר, נכון? אני מפיקה את האלבום שלי יחד עם עומר שונברגר, שגם עכשיו יצא לנו שיר ביחד, שנקרא בסוף חוזרים. יכול לשמוע. שיר ממש יפה, הפקה מהממת. זה הפקה של עומר. עומר הוא איש סופר סופר אינטליגנטי ומוזיקאי שאני ממש אוהבת. הוא נראה לי גיטריסט אהוב עליי. וכן, את האלבום הראשון אני כזה התחלתי להפיק אותו, ואז הבאתי את זה לעומר, וזה מסוג האלבומים שאנחנו כזה לא זוכרים מי הפיק מה ומי עשה מה. ועכשיו לאלבום השני כזה לקחנו את זה ואנחנו עושים את זה. ואנחנו רושמים הכל. ואף אחד לא, שהזכויות יומחו לכל כמו שצריך הפעם. מגניב, מגניב להפיק ביחד. אבל זה ממש ביחד, והוא נותן לי את הקונטרה שאני צריכה... מה הקונטרה שאת צריכה? עומר הוא מאוד מאוד קול, וזה נורא כיף לעבוד עם בן אדם כזה, והוא גם
נורא נורא דיברנו על אנשים שמאוד מחוברים לאומנות וליצירה. עומר הוא ממש מחובר לאומנות, והוא כל הזמן גם מפקפק בדברים, הוא כל הזמן שואל את עצמו שאלות, והוא כל הזמן דוחף את זה שזה לא ניקח דברים למקומות ה-obvious, אלא באמת נחשוב מה אנחנו מרגישים, מה אנחנו רוצים להרגיש, כאילו, ולא ל... לא יודעת, היה נגיד איזה שיר שהייתי כזה, אנחנו צריכים פה אורגן. וכזה, אנחנו לא צריכים פה אורגן, את רוצה להרגיש איזו הרגשה מסוימת, תגידי מה את רוצה להרגיש, נבין כאילו איך אנחנו עושים את זה, אבל זה לא שאנחנו צריכים פה אורגן. אז הבנתי, יפה. זה גורם לי כל הזמן לחשוב ולהיות ב... להסתכל על זה בצורה קצת יותר חכמה ומחושבת. וזה גם כיף. מדהים, מהמם. טוב, אנחנו גם צריכים לשיר שיר ביחד. אז יאללה, נסכם לנו? מה את אומרת? לא צריך לסכם. נסכם את השלב הזה של הפודקאסט, ועכשיו נלך לנגן. עומר, בתור פודקאסט ראשון... נראה לי עברת את זה בשלום. כן, הייתי בסדר? היית בסדר גמור. וואי, איך אני מפחדת מלדבר תמיד? תגידו לנו בתגובות, תגיבו, שנדע, שהיא תדע, אבל תהיו מדהימים, כן. כל אותה הראשון שלה. המעולה. המעולה, והכיף, יהיה עוד יותר כיף. וזהו, ואתם מוזמנים כמובן לעקוב אחרינו, אחרי עומר, לכל הרשתות. יש לך טיק טוק? אז לא בטיק טוק. לא בטיק טוק. אבל אנחנו כן. לך יש? יש, נכון. יש שתיים, גם הגיהנום וגם אורי רונן. את לא מבינה מה עושים לנו עם הטייק עם דניאל סלומון, של לי ולעומר. אנשים, העליתי כזה קטע שאני ועומר מוסקוביץ', שניגענו עם דניאל סלומון את רבות הדרכים, ממש איזה 30 שניות מהשיר, קיבל מלא צפיות, אבל גם תגובות ברמה שכזה, יאו, כאילו, הבת והבן לא יודעים לשיר, אבל דניאל סלומון מלך. כזה ככה, כל מהם יורדים עלינו. הבת לא, הם כאילו ככה קוראים לנו בסופה, הבת לא יודעת לשיר. הבת והבן. היא לא זמרת, הבן. אני קיבלתי תגובת הייט נוראי, כאילו, ממש כזה מוגזמת השבוע. מה? נורא הצחיק אותי. נו. מיד העליתי את זה דרך אגב, צילמתי מסך והעליתי את זה. כן, אני צריך לעשות איזה קולאז' של כל ה... וואי, זה כל כך היה לי כיף. מה היה? יש לי הייטרים בוטים. יש. סתם, כאילו מין... שהיא חמודה והכל, הילדה עם הגיטרה, אבל היא לא זמרת, ודי עם התופעה הזאת של האלכס זמרים הזה, שאנחנו... כאילו בדיוק אמר את הדבר הזה שאת אומרת, אני לא זמרת, חברים, אבל שאף אחד לא יגיד את זה עליו. הסיבה שקורא לי זמרת, מפותר. מדהים, מדהים. טוב, אז כל הפרקים האחרונים, אתם כמובן יכולים לצפות ברלוונט, יש לנו גם את היוטיוב שלנו, ובסטרימינג כמובן, כל הפלטפורמות, גוגל פודקאסט ירד, אז כבר אנחנו לא שם, כמו כל הפודקאסטים בעולם. לא יודע אם זה מעניין מישהו. משתעל, יש לי פה. ומה עוד? וסטינג טיווי, יס פלוס, גם שם אפשר לראות את הפרקים ברלוונט. ואחלה, תודה לאולפני טריו, תודה לגילד הטיל, איתמר, איתי ועידן רום, הכוכב פופ קרינג' שצילם אותנו פה וממש הוזק לכאן ברגע האחרון, אז תודה לך. תודה. ואביגל קברי. ועומר גושן ואורי רונן. יס, זה אנחנו. יאללה, נלך לנגן. יאללה. יאללה. שבוע טוב, תראה, ביי ביי. חשבתי עליך ועל כסף ועל מוזיקה ועל אלוהים עליך ועל כסף ועל מוזיקה ועל אלוהים באפריקה שמש וים זה בריא ואמא מודאגת תחזרי, תחזרי חשבתי על הודו על דרום אפריקה על אמריקה ועל תל אביב על הודו ועל כסף ועל מוזיקה ועל אלוהים הקצה של הרגש הכאב של כולם ודמעה על הלחי
יגון העולם. ואמא, קשה לי ומפחיד להתחיל. ואמא, יפה פה ורחוק ונעים. חשבתי על בית ועל כלב ועל מוזיקה ועל החיים, עליך ועל כסף ועל מוזיקה ועל אלוהים. ועל אלוהים ועל אלוהים ועל הודו ועל תל אביב. ועל תל אביב ועל תל אביב. עליך ועל בית ועל אהבה ועל ילדים. ועל ילדים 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 ועל ילדים. ועל כסף ועל מוזיקה ועל אלוהים.